אוי, את לא מבינה מה זה לקפל כל יום כבר. האצבעות שלי כואבות, את לא קולטת. כן, אני עכשיו מקפלת כמו איזה חמורה. ברור. מה זה הרימה הזאת? לא דיברתי עלייך. ברור, אני עכשיו אל תצגי. Don't stop, make it pop, you smile, dollar, you night, Don't stop, make it pop, dizzy, come a zip a zip. Tonight I'm a fight, TV, light. Tick tock on the clock, body don't stop now. Oh, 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 oh. טוב, מה זה משהו ממני מקבלות? אוי, טוב. אומייגאד, מה זה שונה הזאת? לא. על מה מתערבים שעכשיו אני מוחאת? על מה מתערבים שאני מוחאת לשמנה הזאת, החולצה, האאוט הזאת, הכחולה הזאת, המוכרת הזאת? אוקיי, יאללה. שלום גברת. שלום, יש לכם אולי משהו להציע לי? חולצה מדהימה, כחולה, יפה. החולצה הכי מהממת. אני אומרת לך, בהתחלה היא מתכווצת אותך, ואז היא מתרחבת לך, ואז היא מתרחבת שתי מנות, ואז היא מקבלת את הצורה שלך. אבל במדיום. מדיום, זה חולצת קסמים, זה חולצת פלא, תראה, אני אקפל לך אותה יפה רק בשבילה. כן, זה מלך. אני לא חושבת, אני לא יודעת אם אני לא יודעת, היא לא מתאימה לי. היא מאוד, אבל מאוד מאוד מאוד. תראה, זו חולצת קסם. תראי, תעשי רק אותה, כשזה אם תרצה להכניס, גברת! אוף, ביי. למקסטניו. יש לכם משהו להציע לי? כן, את רוצה חולצות לבנות? את רוצה ג'ינסים במבצע של 50 שקל? או שאת רוצה קליצות הפנופיות ילדה? אוקיי, יש לכם בג'ינסים או בחולצת לבנות? כן, במידה שלך, מה המידה שלך עמודה? 16. ובחולצות הלבנות גם, כן. הנה, הכי יפה, הכי סלם. הנה, הכי יפה, תגמנו שלך. רוצה? כן, מותק? חולצה לבנה, ברור. ויש לכם בג'ינסים במידה בשביל. הנה, חולצה לבנה אחת, אל תסתכלי עליה. הנה, תחלי את העותקים האלה, תעתיקי אותם, שאם את רוצה להחליף, יאללה. טוב, להתראות. תני לי קצת לקפל. אוי, לא באים כבר אנשים. מה זה? סליחה? סתמי רגע. אני... והשגעו אותי לקח אותה לקחת שנייה, אבל אני צריכה להגיד לה לקחת סתמי. מה זה השירות הזה? אני אומרת על עצמי, מה זה? טוב, כן גברת. יש לכם ג'ינסים במידה שלי וחולצה חמודה? המידה שלך חמודה. בת כמה את? את מהגן? מה המידה שלך? 10? כן. רוצה אני אציע לך את הג'ינס הזה? הוא ממש לא ענקי, הוא רק נראה ככה. אני לא חושבת שזה במידה שלי, זה נראה ממש גדול. ברור שזה לא במידה שלך, זה במידה של אבא שלך. אז תובבי וללכי אחורה, ואת החולצה החמודה. אין לנו כאן לכאלה תינוקות כמוך. אני יכולה לראות לך חולצה בשבילך. הנה, הכי צמודה, הכי מותק. אם אני כבר רוצה לך חולצות, זה... הנה.
חולצה יפה עם אבנים בצבע יפה, עולה 148. אל תשימי לב אליי. היא עולה 148, החולצה הזאת מותק. לך נעשה הנחה, זה יעלה רק 200, 148. אוקיי, חמודה? חכי חמודה. לא. גברת, מה? זה לא בכסף שיש לי, אז אני לא אקנה את זה. זה יבוא בפעם הבאה, אבל עם כסף, אני אביא עוד כסף. ילדה! איזה ספר זה? שמקפלים בגדים? לא, אני לא יודעת. הנה, הכי קל לקפל מכנס, טייץ, מה זה? אני יודעת לקפל, אני. נו, מי כבר בא לכאן? שלום, הייתי רוצה שתחליפי לי את זה? זה? כן. יש לך את הקבלה? רגע. כן. יש גם חתימה שלי? יש לך את הטקסט של הקבלה? כן. יש לך את הכרטיס אשראי? כן. יש לך את הטקסט של הכרטיס אשראי? כן. יש לך את הכפתור אשראי? זה בחולצה. יש לך את הכיס הקטן בתוך המלוח? לא. אוקיי. אני שמח, אתה הולכת להחליף? ביי. לא הבנתי. גם אני. I don't stop. Make it pop, dizzy, como zip a zip. Tonight I'ma fight to the city light. Tick tock on the clock, let the body don't stop it now. Oh, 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 oh.